סימן דיני תפילס מוסף ובוי אז למדנו את דיני קריאס התוירא, אחרי קריאס התוירא מתפללים מוסף. למעשה לפעמים נוצר צורך להתפלל מוסף עוד לפני קריאת התורה, למשל שאין סוף התורה, ממתינים שהוא יגיע אחר כך. המובן כאן שלכתחילה אין לעשות כן, רק בשביל שעשת יש לסמוך לעשות כן אבל לא יעשו כן באופן קבוע. בספר עמק ברוכו כותב שמסמכת תורה במקומות שעושים קידוש לפני הקפות ושותים הרבה ומשתכרים עד שקרוב הדבר שלא יוכלו לכוון כלל החכה בתפילת מוסף, יש ללמד זכות על הנהגים להתפלל מוסף לפני קריאת התורה. אז נעבור לדברי המחאה זמן תפילת מוסף מיד אחר תפילת השחר, כמו קורב מוסף שזמנו לכתחילה מיד אחרי התומיד. ואין לאחר יויסר מעד סעיף שבע שויס, כי עיקר זמן הקרובס המוסף היה לכתחילה עד סוף שבע. ומספר ומספל לויסו אחא שבשויס ניקרו פוישייה ואף על פי כן יוצא דיכאו ועשוי בפני שזמנו כל היום. אבל יש כאן מחלוקס בין פוישקי זמננו אבל ישיב טוען שנקרא פושע דווקא אם הוא מתעצל להתפלל בזמן אבל אם המשאב יום כיפור מאריך בפיוטים או בשמחסטירא שמאריך בריקודים לכובדת תירא אז מותר אפילו להתחיל להתאחר וכשמגיע הזמן מנחה מותר להתפלל מוסא ולסמוך על השיטות שנראה לאלון שמתפללים ציבור מוסף לפני מינכן, כך קטרה גם בשור שבט הלוי. אבל באלף המוגן כותב שאב יום כיפור בתפילת שאחריס לא יאריכו בפיוטים, כי אחרי שבע שויס תפילת מוסף ניקו פושעיה. וכך גם התבאר מדברי הפרימגודים. וגם הנהגת הגשה הזו בו חייתה לעמוד על המשמר ושמחה סטירה, שיזהרו שלא יתאחר הזמן אחרי שבע שויס, אבל אדם שאל אותו, שבציבור מתחילים מוסף אחרי שבע שויס, האם הוא נקרא פושע שממתין לציבור, אז אמר לא. כי זה לא פשיעתו, כי הוא ממתין לציבור. כותב הפרימי גודמים, שאם התחיל תפילתו בתוך שבע שויס וסיימה לאחר שבע שויס, ייתכן שכבר לא נקרא פה אישיה. גם אישה שמתפללת מוסף ובאה כאן, שאין לה להקל להתפלל אחרי שבע שויס, רק בדייבב ותתפלל אחרי שבע שויס. אם הציבור מתכונן לתפילת מוסף, אבורים שהם יאמרו אם יקום פורקון יעבור עשר זמן, זמן שבע שויס, כותב הגרח קניבסקי, שיעמדו מיד לתפילת מוסף ואחר כך ישלימו יקומפור בסימן קח מבואר שאדם שהחסיר תפילה באוינס או בשויגג יכול להשלימה בתפילה הבאה. אבל במוסף זה לא שייך ואם שוכב לא יספל עד שובה כל זמנו עד מוצאי שבת אין לו תשלומים. כיוון שנזכר בקורב מוסף וקורב מוסף אין לו תשלומים. השם כן שאר התפילות שלא מוזכר בהם קורבן יש להם תשלומים. גם בראש השונה שמוסיפים את בתפילת מוסף הרבה בקשות רחמן פיוטים כותב ארוך השולחון שאין לזה תשלומים כיוון שהעיקר זה נתקן לקורבנות. ממשיך המחבר ויש בו נשיאוש כפיים כמו בשער חיס. אבל בסימא ק"ח כבר כתוב שבמקום מדינותינו ובמבט בארץ ישראל לא נהגים לשאול כפיים בשבת כלל רק ביום טב שאז כולם שורים בשמחה. אגו ואם יספל אלו יספו את תפילת מוסף קודם תפילת שער יוצא כי קורבן מוסף זמנו מתחילת היום עד הערב. אלו מאי אסור להקריב לכתחילה שום קורבן לפני קורבן נטומיד. לכן הקריבו אחרי קורבן אטומית, ולכן זמן תפילסמוסה ואחרי שחריס. אבי דיאבן אם הוא הקריב קורבן מוסה לפני אטומית יצא, אז כרגע הוא מתפלל לפני שחריס יצא. במובן מחלואי כס, מי שמגיע לבית הכנסת, שהציבור עומד להתחיל תפילסמוסה, והוא עדיין עומד לפני שחריס. אז בהיגרויס מוישה, מכסיצר מביא מהמרשג, שהתפלל קודם שחריס, ואפילו שח... שמחמת גן כן, יצטרך להתפלל מוסה ביחידס. אבי שוט בעיר יצחק כותב, שהתפלל ת כיוון שתפילה בציבור נחשבת יותר מקודשת מתפילה ביחידס. אז מקודש ותודיר מקודש עדיף. אבל הוא מוסיף שזה דווקא בשבת ביום טף, שגם בשעה חספללים שבע ברכות. בראש חידיש לכל המויד, יש להסתפק, האם נתפלל שעה חספללים קודם. כיוון שבשעה חספלל שמונה עשרה ברכות, תשע עשרה למעשה, ייתכן שזה יותר מקודשת מתפילה סמוסה, שיש בה רק שבע ברכות. סעיף בייז כל יוחיד חייב להספל לתפילה סמוסופין בין אם יש ציבור בעיר הלויים. אומר המשתבות, דלא היא תימא, כמו שיש שיטה בגימוריה כזו, שכיוון שמקום הקרבת הקורבן לא הוטלה המצווה רק על הציבור שבעיר ועולה ליחיד, כל משמעות שלא אומרים כך. אגב אחר כך, חויזר השליח ציבור התפיליקום בשרתפילוס, יש חזור סש"ץ. מה קורה לגבי נשים בתפילס מוסב? אז לדעס הצלח הן פטורות, לדעס המוגן גיבוירים הן חייבות. למה הן פטורות? אז הצלח מבאר, כיוון שבתפילס מוסב זה מתפסס שהזמן גרומן. וזה לא בקושס רוחוב כמו שאר תפילות, אז הן פטורות. אבל קיווי ריגה טוען, שכיוון שתפלה סמוסם נתקנה לזכר חיוב הקורבנות, ואנשים לא ישתתפו בנתינת השקלים לקנות הקורבון סיבור, לכן הן פטורות. אבל לכל השיטות, אם הן רוצות להתפלל, הן יכולות להתפלל. ואפילו ידעה סל אורוך, שהוא סובר דולי כר עמו, שנשים שמקיימות את של הזמן גרומה, לא מברכות, זה הכל בברכה של ברכה סמיצס, הן לא יכולות לומר וצבעונו. מה שאם כן, בתפילה הם כן יכולות לומר. ואפילו שבשבת יום טוב אין אומרים תפילה נדובה, הם יכולים להתפלל, זה לא נדובה, זה הם קיבלו על עצמם להתפלל מוסף. למעשה מובהקה מהגרצה פרנק, נער שטרם מלאו לו 20 שנה, לדעה הסברטנורי, הוא לא הביא עדיין שקול מכנס הקורבונס. אז לפי מה שרבי קיבי איגר אומר, שנשים פטורות ממוסף כיוון שהם לא הביאו שקלים, אז גם נער לפני 20 שנה לא התפלל מוסף, אבל הוא טוען שתי טענות. קודם כל, לא נוקטים כדברי הרב, וגם בעיקר הסברה שכוסר בקיווייגא שזה תלוי בנתידת השקעים הנחלקו עליו בפוסקים, ולכן הוא חייב וגם יכול לשמש כשליח ציבור. ונעבור לסעיף ג', כאן נלמד לגבי אכילה לפני מוסף. אז הכלל הוא כך, סעודה אסור טעימה מותרת. מותר ליט או עם קוידון פילוס המוסופים, לפני שחריס אסור, לפני מוסף מותר. דהיינו אכילה ספיירויס או אפילו פס מועט עד כביצה. זה בכלל אכילה סערי כל שקט, אם אוכל רק מן המזוין לסדקה ביציה, ודאי שמותר. אפילו טעימה שיש בו כדידיסת דליף, שאוכל הרבה פירות. כי פירות זה לא קבע, אבל סעודה אוסו. אז למעשה, מתי מתחייבים בקידוש? לפני שעה אין חיוב של קידיש, כיוון שעדיין לא הגיע הזמן סעודה. למעשה בסימר יש פייטס קוטבר על שחולה שמותר לנאכול לפני שעה הוא כן חייב בקידוש. אבל אחרי מוסף, אם מותר כבר לטעום, אז כבר יש חיוב של קידוש. אז באמת יש סוברים שחיוב של קידוש עדיין אין, אבל אנחנו נוטים כעיקר הדין שיש חיוב של קידוש. אז איך הוא, איך הוא יעשה? יעשה? יעשה קידוש ולא יאכל רק פירות? אז זה בעיה, זה לא קידיש מוקם סודה. אז איך הוא יכול לאכול רק פירות? אומר המשתברו יכול לסמוך על הגוינים שראינו בסימר אין שאין גימל, כוס יין, דהיינו רביס, אחרי הקידוש, וזה יהיה מוקם סודה. אם אין לו כל כך יין, יכול לסמוך על הפוסקים שהכוס של קידיש עצמה, אם הוא שותה רביס, זה עצמו, סודה ואחר כך יכול לאכול פירות. כותב המשתברורו, קודם כל הוא כותב שאם חלש ליבו יכול גם לחם לאכול עד שתתיישב דעתו אפילו יותר מקבייצה. ועוד נקודה הוא מביא, שאם חלש ליבו ואין לו יין ולא שאר דבר שיכול לקדש עליו, רשאי לאכול פירות או מין המזוינס לפני מוסף גם בלי קידוש. כי כמו שדיברנו, יש אומרים שהחיוב חל רק אחרי מוסף, אבל זה דווקא בין חלש ליבו ואין לו יין. אבל אוכה, אין להקל לאכול בלי קידוש. עד כאן הדף היומי.